אתה שואל, מה אתה שואל? כיצד להוציא את המהות מהצורה? כיצד לזהות את המהות של הדברים. אז קודם כל צריך להגדיר מה זה מהות. אתה אומר איך למצוא את המהות. תמיד אליעד אומר לך, תמצא את המהות, תחפש את המהות, מה המהות, מה ההגדרה של מהות. מה זה מהות? מה פירוש המילה מהות? לך בפשיטות, מה זה מהות? בוא נגיד מה זה מהות בכלל. מה זה מהות? מהות זה פנימי? מהות זה מילה נרדפת לפנימי? מה זה מהות? מה פירוש המילה מהות? מה השורש? מהות זה מהווה. המהות של הדבר פירושו מה מהווה את הדבר. מה מהות הדבר פירושו מה מהווה את הדבר. מה ההוויה של הדבר? אם אנחנו לוקחים את זה יותר, מה המהות של הדבר פירושו מה מאפשר סלש גורם לדבר לקרות. מה מהות הדבר? מהות. מה מהווה את הדבר? מה שמהווה את הדבר הוא מהות הדבר. עכשיו, הקיום של הדבר הוא נובע מההוויה שלו, הוא תלוי בהוויה שלו. ההוויה גורמת לדבר לקרות, ההוויה גורמת לדבר להיות כך ולא אחרת, ההוויה מאפשרת לדבר לקרות. אם מלא ההוויה, הדבר לא יכול להיות קיים. זאת אומרת, מה המהות? פירושו, מה הדבר שגורם לדבר להיות כך ולא אחרת, או מה הדבר שמאפשר לדבר להיות קיים בכלל. זאת אומרת, לשאול מה המהות זה בעצם לשאול מה הדבר שבגללו הדבר הוא כך ולא אחרת. נגיד שמישהו אומר לך משהו ואתה רוצה לדעת מה המהות של מה שהוא אומר, זאת אומרת שמך למה הוא אומר את זה, או מה הדבר שאלמלא הוא, הוא לא יכול לומר את זה, או מה הדבר שמאפשר לו לומר את זה. עכשיו, ככל שאתה יותר פעמים לוקח דברים ומוצא מה המהות שלהם, כל שכן בקו החומר, אם אתה פעם אחת תמצא מה המהות של כל מה שקורה פה, או מה מאפשר לכל מה שקורה פה להיות קיים, אז אתה יותר מהר תמצא מה המהויות של דברים. כאשר המטרה האולטימטיבית היא למצוא מה המהות של סך כל הדברים. מה המהות של סך כל הדברים? מה מהווה את כל הדברים? או במילים אחרות, לשאול מה מחויב, או מה חייב להיות קיים. כי מה שחייב להיות קיים הוא המהות של כל הדברים. אז אם נמצא את המחויב הראשון של כל המחויבים, אז המוח שלך ייפתח יותר מהר למצוא את המהויות של הדברים. אתה רואה את אותה? רגע, אבל כשאני עדיין מנסה לבדוק מה מאפשר לדבר לקרות, עדיין אני חווה את זה כמשהו כפשוט כרגע. נכון, למה? כי אתה לא מתרגל את זה מספיק. אם אתה תיקח דברים... זה תלוי בתרגול מה ש... אמת. אמת. ככל שתיקח יותר דברים, אתה שואל, למה זה ככה? למה זה ככה? למה זה ככה? מה זה אומר? מה המשמעות של זה? מה זה? מה זה? אבל אין עוד מה, אין איזה משהו שיכול תמיד להכניס אותי חוץ מה... אני יכול לדבר אותך מה המהות, וזהו. לדבר לך מה המהות של הכל. המהות של הכל זה המקום שבו אין הבדל בין השלם. זה המהות של הכל. כל פעם שמישהו אומר משהו, אתה רוצה, מה הוא התכוון? הוא התכוון להגיד לך שאין הבדל בין השלם, זה המהות של הכל. הוא התכוון להגיד שאין הבדל? זה מה שהוא התכוון להגיד, אז מה חשבת שהוא להגיד? שיש הבדל, זה לא המהות. ברור, המהות של הכל זה שאין הבדל. מה המהות הראשונה של הכל? אין הפרדה בין השלם. תמיד כשאתה רוצה לדעת מה מישהו מתכוון מהמהות, הוא מתכוון לומר שאין הבדל בין השלם. כי אם אתה... אז כי אם אתה תיקח מישהו שאומר משהו ותשאל מה הוא התכוון, מה הוא התכוון, מה הוא התכוון, אתה בסוף תגיע שהוא התכוון לזה. הוא התכוון בכלל לומר שאין הבדל, אז למה הוא אומר שיש הבדל, הוא מתכוון לומר שאין הבדל? כי הצורה הפוכה מהמהות. אם אתה תבין את זה, תראה שהצורה מאוד זה אותו דבר.